ברוכים וברוכות הבאים למדיטציה הימית שלנו. וואו, השיער שלי נראה היסטרי. אני ויולט שלו, אני מורה ואני מטפלת בהחלטת היילינג, ואנחנו היום בעצם נעשה את הסשן על להתחבר לכוחות היצירה שלנו. ואנחנו בדיוק עכשיו ביום הראשון של קורס תטא היילינג מתקדם, ובאמת דיברנו על היכולת הזאת ליצור, שאחת מהאיכויות של האנרגיה של הבריאה, שאנחנו מתחברים אליה כל יום כשאנחנו בגלי תטא, זה בעצם היכולת ליצור יש מאין. וגם אנחנו, כיוצרים של המציאות שלנו, אה, אה, חלק מהבריאה, חלק מאנרגיית הבריאה, גם לנו יש את הכוח ואת היכולת ליצור את המציאות שלנו. ובעצם, כשאנחנו עושים את זה, אנחנו מתחברים לכוחות היצירה שבתוכנו. ולכל אחד יש את כוחות היצירה שלו, ואנחנו, כל אחד מאיתנו יוצר דרך מקום שונה משלו. יש אנשים שיוצרים מהבטן, יש אנשים שממש יוצרים מהלב שלהם, מגנטים מהלב שלהם, יש אנשים שיוצרים מהדמיון, מהמחשבה, מהפינטוז. יש לנו כל מיני כוחות של יצירה, ואנחנו היום גם נראה איזה כוחות יצירה נולדנו איתם, ואולי אנחנו גם מנסים לרכוש כאלה חדשים. וגם נעשה איזשהו ריפוי בעצם מתישהו כשסגרנו אותם או הפסקנו להשתמש בהם, או שהאמרנו שאולי הם לא כל כך עובדים. ואנחנו נעשה ריפוי למקום הזה, ורגע נאפשר לפתוח אותם עוד קצת, ככה שנוכל לחזור ולהשתמש בהם. אז אני מזכירה שאנחנו במדיטציית תטא הילינג, זה לא מדיטציה שחייבים לשבת בה בצורה זקופה או באיזושהי ישיבה מאוד ספציפית, אז אפשר ממש לשבת בצורה שתהיה לכם נוחה ונעימה, אפשר גם לשכב. וזהו, אז אני מזמינה אתכם רגע לעצום עיניים, לקחת נשימה, להוציא אוויר לאט לאט דרך הפה, הכי לאט שאפשר. אנחנו ניקח עוד נשימה כזאת, ואנחנו נוציא אותה לאט לאט דרך הפה. ועוד נשימה אחת כזאת. פשוט פעם לוקחים נשימה, ומוציאים אוויר דרך הפה, הכי לאט שאפשר. ובנשימה הבאה אנחנו נעשה סריקה לגוף שלנו, אז אנחנו ממש ניקח נשימה וניקח את תשומת הלב שלנו, את העיניים הפנימיות שלנו פנימה, לכיוון כפות הרגליים, ואנחנו ממש נעשה סריקה בכפות הרגליים שלנו. ממש מהבעונות של כפות הרגליים. ונעבור דרך כף הרגל, העקב והקרסול, ממש נסרוק ונראה מה קורה שם. בנשימה הבאה אנחנו נסרוק את האזור של השוקיים, את האזור של הברכיים, למעלה נסרוק את האזור של הירכיים, נסרוק את האזור של מפרקי האגן והאגן, וניקח עוד נשימה ונעלה למעלה, נסרוק את כל האזור של הישבנים והגב התחתון. נסרוק את כל האזור של הגב האמצעי, של הגב התחתון. נעלה ונסרוק את כל האזור של הגב העליון, שכמות,
הכתפיים, צוואר. ונרד מהאזור של הכתפיים והצוואר, לידיים שלנו, לזרועות, למרפקים ולאמות, לכפות הידיים שלנו, לאצבעות של כפות הידיים. אז ניקח עוד נשימה, נעלה בחזרה למעלה, דרך הצוואר, דרך העורף, האוזניים, בקודקוד הראש. ואז נרד מקודקוד הראש, דרך המצח, העיניים, האף, הלחיים, השפתיים, הלשון, הסנטר, הגרון. נרד למטה ונסרוק את כל האזור של החזה. את הבטן העליונה, את הבטן האמצעית, את הבטן התחתונה ואת האגן. ממש מהאגן אנחנו ניקח נשימה ונצלול למטה לכיוון לב כדור הארץ. ממש נעבור דרך הרצפה, דרך היסודות של הבניין. אנחנו לרגע נרפה ונאפשר לכוח המשיכה הטבעי של לב כדור הארץ למשוך אותנו למטה. שממש נעבור דרך כל שכבות כדור הארץ, דרך הלבה, עד שממש נגיע ללב כדור הארץ. בלב כדור הארץ אנחנו לרגע נשכב שם ונרפה. ממש נראה איך לב כדור הארץ מטעין אותנו בשפע של אנרגיה, כמה שאנחנו צריכים ורוצים. אנחנו ממש נושמים, שואבים את האנרגיה הזאת לתוכנו. ואז אנחנו, יחד עם האנרגיה הזאת אנחנו עולים בחזרה למעלה, ועוברים דרך הלבה, דרך כל שכבות כדור הארץ, דרך היסודות של הבניין, דרך הרצפה. נכנסים לרקוד דרך כפות הרגליים שלנו ועולים במעלה הרגליים, האגן בעמוד השדרה. ונראה איך האנרגיה הזאת ממש עוברת דרך עמוד השדרה שלנו, מגיעה לקודקוד הראש, ויוצאת מקודקוד הראש שלנו, ויוצרת בועת אור יפהפייה. ממש קופצים לתוך הבועה הזאת, אנחנו מוגנים ובטוחים בתוכה. ואז הבועה הזאת עולה למעלה. הבועה הזאת עולה למעלה במהירות, יוצאת מכדור הארץ, ממשיכה לעלות למעלה במהירות האור ועוברת דרך כל הגלקסיות, דרך כל הכוכבים, עד שהבועה הזאת מגיעה לקצה היקום. ובקצה היקום הבועה הזאת ממשיכה לעלות למעלה ועוברת שכבות של אורות בהירים, כהים יותר ובהירים יותר. ממשיכה לעלות למעלה ועוברת דרך שכבה זובה ויפה, ועולה למעלה עד שהיא מגיעה לשכבה שנראית קצת כמו ג'לי שיש בה את כל צבעי הקשת. וכשאנחנו מגיעים לשכבה הזאת, אנחנו מחפשים את הצבע הוורוד. אנחנו מתקרבים לצבע הוורוד ונפתח עבורנו חלון גדול, ואור לבן בוהק ויפהפה מגיח מתוכו ומזמין אותנו פנימה. אנחנו ממש עולים למעלה,
ועוברים דרך החלון הזה, ממשיכים לעלות למעלה, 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 עד שכל מה שאנחנו רואים סביבנו זה אור לבן, בוהק ויפהפה, מנצנץ. ואז אנחנו ממש נאפשר לבועה הזאת שסביבנו להתמוסס, ואז נאפשר גם לעצמנו להתמוסס בתוך האור הלבן הזה של אנרגיית הבריאה כולה. וכעת אני אציע לכם למידות וריפואים, ואם בא לכם לקבל כאלה, רק תגידו כן וקבלו. אתם תקבלו אותם ישירות למערכת ההפעלה שלכם, לתת המודע ולכל תא ותא בגוף. אם לא בא לכם לקבל כאלה, פשוט תמשיכו לשרות באור הבריאה. כן, זו הלמידה הראשונה שהבריאה מציעה לנו, זה בעצם שכל אחד ואחת מאיתנו יראה מהם כוחות היצירה שיש בנו, שכבר יש בנו, שנולדנו איתם, שהם זכות הטהורה שלנו להשתמש בהם וליצור דרכם. אז אם בא לכם לראות אותם, רק תגידו כן וקבלו. כן, אני מבקש רגע שהבריאה תראה לנו איך להשתמש ביכולות האלה, איך להשתמש ביכולות היצירה שלנו, בכוחות היצירה שלנו. אנחנו כבר יודעים איך לעשות את זה כאן ועכשיו. אז אם בא לכם כזה, רק תגידו כן וקבלו. רגע נבקש שהבריאה תראה לנו מתי ויתרנו או סגרנו את כוחות היצירה שלנו. אז אם בא לכם רגע לראות מתי זה קרה בחיים שלכם, רק תגידו כן וקבלו. ובדרך זה שחיינו בלי כוחות היצירה שלנו, שבעצם הדחקנו אותם, או החבאנו אותם, או סגרנו אותם, או למדנו, או פיתחנו כל מיני יכולות, אולי התמדה, או רצינות, או הגשמה, או עצמאות, או לסמוך על עצמנו. אז אני רגע אבקש שהבריאה תראה לנו מה האיכויות האלה שכבר פיתחנו בזכות זה, בזכות זה שסגרנו. דווקא בזכות זה שלא השתמשנו בכוחות היצירה שלנו. מה למדנו ופיתחנו? אז אם בא לכם רגע לראות כזה, רק תגידו כן וקבלו. וכעת, אני רגע אבקש שהבריאה תשמר את כל האיכויות האלה שפיתחנו. ואנחנו כבר יודעים איך לחיות מתוך האיכויות האלה ומתי, מבלי הצורך להמשיך ולסגור את כוחות היצירה שלנו, שאנחנו כבר יודעים איך לחיות מתוך האיכויות האלה, יחד עם כוחות היצירה שלנו, ממש איך לפתוח אותם בחזרה. אז אם בא לכם כזה, רק תגידו כן וקבלו. טוב, מעולה.
ולמידה אחת אחרונה שממש איך להאיר את כוחות היצירה שלנו בחזרה. את הכוח ליצור את החיים שלנו, את הכוח ליצור את מה שאנחנו רוצים, את החלומות שלנו. איך להאיר את זה בחזרה, שאתם כבר יודעים איך לעשות את זה. אז אם בא לכם כזה, רק תגידו כן וקבלו. בנשימה הבאה נראה איך האור הלבן הזה יורד סביבנו למטה בצורה של צינור, עובר דרך כל הגלקסיות, דרך כל הכוכבים, מגיע לכדור הארץ, מגיע לגוף שלנו וממש מקיף את כל הגוף שלנו. והאור הלבן הזה ממש שוטף כל תא ותא בגוף שלנו, באור הבריאה, באהבה ללא תנאי, מטמיע את כל הלמידות והריפואים. אנחנו לרגע ניקח כמה נשימות ללב שלנו, לרגע רק נרגיש אותו. ונאחל לעצמנו 3 דברים לקראת סוף השבוע הזה, רק בעד עצמנו ולא נגד אף אחד אחר. קח עוד נשימה ללב, ממש נראה איך הבקשות האלה כבר מתגשמות דרך כוחות היצירה שלנו. אז אני מזמינה אתכם לשהות כאן לפחות עוד כמה רגעים, אני סוגרת את הזום ואנחנו נתראה שבוע הבא ביום שני בשעה 9. נשיקות.